קרה? כן. מה עשיתי לך? כשאתה מצלם זה משהו... אני עומד באזור לא שלך בכלל, אני אעשה פה מה שאני רוצה, למה אתה זורק עליי זבל? זה מה שכתוב לך בתורה היהודית שלך, לזרוק על היהודים שלך זבל? אני אעשה מה שאני רוצה עכשיו. כבר שנים רבות שאני עוקב אחר המתרחש בסמטה הזאת, ברובע המוסלמי בירושלים. מעלה חלדיה. זרקתי עליך זבל? חתיכת זבל. בנובמבר 1986, ירושלים העתיקה געשה. היה זה בעקבות רצח תלמיד הישיבה, אליהו עמדי. הרצח התרחש במעלה חלדיה, בכניסה לישיבת שוב ובנים, לא הרחק מהכותל המערבי. אז נודע לי שיהודים התחילו להתגורר בלב הרובע המוסלמי. אחד מהם היה דני רובינס. מאז פגשתי את דני רובינס פעמים רבות. הפעם הראשונה הייתה יום לאחר הרצח. He was killed because he was a Jew walking in the Muslim quarter, the so-called Muslim quarter of Jerusalem. That was enough reason for these murderers to stab him in the back. דני רובינס הוא יליד ניו יורק. בעבור שאיפתו לגור ברובע המוסלמי, כמעט שילם בחייו. כל ילדיו נולדו במעלה חלדיה, וכאן זקנו הפילבין. אבו באסם. מול ביתו של דני גר אבו באסם. הוא נולד במעלה חלדיה. גם אותו צילמתי לראשונה, יום לאחר הרצח. כבר אז הוא נשבע שהוא מוכן למות, אך הוא לא יעזוב את ביתו. למיקום של מעלה חלדיה יש משמעות. בקצה המזרחי של הרחוב, אחת הכניסות להר הבית. המקום השלישי בקדושתו לאסלאם. כאן גם עמדו שני בתי המקדש שחרבו. ויהודים מתפללים שיבנה המקדש במהרה בימינו. ראשוני המתיישבים היהודים במעלה חלדיה היו תלמידי ישיבת שוב ובנים. הם מגיעים מהכותל לתפילת השחרית בבית המדרש. מול הכניסה לישיבת שוב ובנים מתגוררת משפחת רובינס. דני רובינס הוא עורך דין מצליח ואיש רציונלי, אבל הוא הגשים חלום ילדות. הוא בא לגור קרוב להר הבית, במקום שישראלים רבים חוששים להלך בו גם באור היום. Our living here is a fulfillment of a dream. Jerusalem isn't all in our hands. There are places where Jews are still afraid to walk. And this is the center of Jerusalem, here by the western wall, by the Temple Mount. And for a Jew to come from the United States to Israel, he has to be idealistic to begin with. Because life is easier in the States. And if he's idealistic and he's living true to his... then he remembers what his father's dream for 2,000 years, then it isn't enough for him just to come to Israel. He wants to help build Israel.
And by our presence here, we're helping to fulfill the dream. We're taking, fulfilling a dream of 2,000 years. אליהו עמדי נאבק בשלושת תוקפיו הפלסטינים, אך 10 דקירות סכין הכריעו אותו. הרצח בוצע לאור היום ולעיני עוברים ושבים. הרוצחים ערבו לו בתוך החנות של החיית, והיא הייתה הראשונה להישרף. הרוחות בפתח ביתו של אבו באסם ליד מקום הרצח סערו. הרוצחים ברחו, אך האשמה הוטלה על ערביי הרחוב. אחרי מה שרצחו את אליהו עמידי, היה קצת בלגן איתנו. אבל מי שרצחו את התלמיד של הישיבה, לא אנחנו רצחנו אותו. מי רצח אותו? מישהו מג'נין. ואנחנו היינו שכנים שלהם, והיה בלגן איתנו קצת. אבל יש אנשים מהם, באים בלילה, לא يعني גרים בו, לא באים ללמוד גם, עושים בלגן קצת בלילה. שברו כמה בתים בו, שברו את כמה חלונים, שברו את כמה חנותים בחנות, ברחוב. שרפו לבית שלי בו גם, שרפו את הבגדים של הילדים שלי, הלומדים האלה. אבל כמו רוצחיו של עמדי, גם הפורעים היהודים באו מחוץ לרחוב. תלמידי שוב ובנים מוגדרים כקבוצה פונדמנטליסטית, קיצונית ומסוכנת. רובם חוזרים בתשובה, חלקם בעלי רקע עברייני. בדרכם ללימודים חוצים תלמידי ישיבת שוב ובנים את החצר של אבו באסם. אני ברחוב חי, ויש לי בעיה איתה. יש שרות בו במדינה מהישיבה הזאת, אף אחד לא מעניין אותו. היום ילדים של הישיבה לא יכול לדבר את הילד. כמה אני יריב, כמה אני יריב, כמה אני יכול. מה עושים לך משהו? עושים בטח, עושים לילדים, עושים לישות, הילדים שלהם של הישיבה. כמה דיברת, אף אחד לא מסליח. באנו המשטרה, מה שעשה המשטרה? כלום. תשתוק ולך, נגמר הסיפור. משל יהודי עושה משהו, בא המשטרה, לא עושים לו שום דבר, רק מדברים אותו, לוקחים אותו על המשטרה, עושים לו חקירה וביצעו אותו. אבל ערבי לוקחים אותו, לוקחים את כל הילדים, תעמוד על הגג, עושים את הידיים שלו למעלה. איך זה? עד לפני כ-70 שנה עמדה פה ישיבת חיי עולם שהייתה מהחשובות בירושלים והכשירה רבנים נודעים.
המתחם הענק שייך עכשיו לחסידות ברסלב, והוא מכיל בתוכו גם את ביתו של אבו באסם. שתי משפחות של יהודים כבר עברו להתגורר בחצר של אבו באסם. אבו באסם הוא דייר מוגן בדמי מפתח, ואת שכר הדירה הוא משלם לישיבה. על הדיירים הערבים שעדיין נשארו, הופעלו לחצים למכור את בתיהם. ערב, ג'וז, ערב, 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 ג'וז. אני אמרו לי, תשלם, אתה רוצה לקנות, למכור את הבית? אמרתי, אני לא רוצה למכור. זה בושה עם ערבים, מישהו ימכור את הבית שלו, מכור את הדעת שלו. אבל יש ערבים שמכרו. יש. יש ערבים שמכרו הרבה. ואתה לא תמכור. אני לא... איך אני אמכור? מי מוכר את הבית שלו, מוכר את ה... מה נגיד לך? אין לו מקום אחר, אני כמו מוכר את הילדה שלו. מעלה חלדיה. הקרבה של הרחוב לכותל המערבי עוררה שאפתנות אצל ארגוני המתנחלים ליישב את המקום ביהודים. במבצעים ליליים בדרך כלל מגיעים תלמידי ישיבת עטרת כהנים לרובע המוסלמי. מטרתם לייעד את העיר העתיקה. עכשיו הם באים למעלה חלדיה, לחנוך מחדש את ביתו של הרב משה דנון, שננטש ב-1929. אבל המפתח לא מתאים. הבניין כולו נרכש על ידי הרב משה צדיק דנון ב-1886. ועכשיו הוא ישמש כפנימיה לתלמידי הישיבה. אחרי שהמזוזה נקבעת חזרה למקומה, מתחילה המסיבה. בזכות עמותת עטרת כהנים, הגיעו דני רובינס ורעייתו הטריה יוכי למעלה חלדיה. יוכי? זה היה ב-1986. הם התיישבו בחצר דיסקים שהייתה בעבר שייכת ליהודים. We have here two Arab families, one over there, that's the entrance, and one down here. Is these two homes are Arabs. And this, the old woman who lives here, when we were moving in and started repairing her home, so she came in and told us that she lives here already 50 years. Only later did we figure it out that 50 years ago, 1986 was 1936, the riots. She moved in just after the riots. Her father brought her here. She was about 15 years old. She's an old lady now, 65 years old, 68 years old or so. עד שהגיעו המתנחלים לחצר דיסקין, גרה חאג'י רפיקה במעלה המדרגות. אז הודיעו לאנשי עטרת כהנים שהיא בחזקת פולשת לדירה שאיננה שלה. בשלב ראשון הוא עברה חאג'י רפיקה לגור במרתף התחור, ובית המשפט יחליט אם בכלל יוציאו אותה מפה. אתה חושב שהם היו רוצים לגרש אותך מפה?
היו, אבל לא יכולים. לא יכולים. שלמו לי כסף 28 אלף דינר. ולא יצאתי מהחדר הזה. כמה אתם פה בבית, גרים? אני וילדים שלי 9. 9 פה בשני חדרים? בשני חדרים, חדר בחצי גם, לא שני חדרים. בגלל אני לא יצאת מהבית. אם אני אמות, לא יצאת מהבית הזה. אבל זה, בבית הזה גרו קודם יהודים? מזמן אני לא יודע. אני יודע, ב-48 היה מלחמה. אחרי את המלחמה, אני ב-48, לא יודע מי היה בו, אבל אני יודע זה יהודים, הבית הזה של יהודים. לא אצלם, לא אצלם. למה? מה קרה? לא אצלם. למה, מה קרה? אל תצלם, אני אשבור לך את המצלמה. בוא תשבור את המצלמה, למה, מה קרה? אני אשבור לך לצלם. פה זה לא הישיבה. אבל אני לא רוצה שתצלם אותי, מה אתה מצלם אותי? אני רוצה שתמחק את זה עכשיו. אני רוצה שתמחק אותי. אסור לך לצלם פה. יש הוראה מפורשת שאסור לצלם. They want Jerusalem to be Jewish, to be purely Jewish. And they feel that the best way that this can happen is when the Jews are united and they begin to fulfill the dream that's lasted for 2,000 years, the site will be something that will be so wonderful to see that it's a little bit mystical and it's hard to believe that this is realistic. That the Arabs themselves will won't cause us problems. There won't be problems moving them out. To have this place clean of Arabs, is it part of your dream? I don't even like the wording of that question with all due respect. Clean of Arabs, clean of Arabs, doesn't go together. It's, you can't talk of human beings in such terms. I think that it's good that Jews live here and as many Jews as possible. שובם של היהודים למעלה חלדיה עורר חשש אצל דיירי הרחוב. רבים מהם גרים בבתים שבעבר היו שייכים ליהודים, וכך גם רוב החנויות. בתחילת המאה ה-20, יותר ממחצית מתושבי הרחוב היו יהודים. במעלה חלדיה נקרא אז רחוב חברון. יהודים וערבים חיו כאן בהרמוניה, בבתים ובחצרות משותפים. בתי הכנסת והישיבות היו מלאים, והרחוב שגשג. אבל באוגוסט 1929, האידיליה הסתיימה. במקביל לטבח יהודי חברון, המון ערבי מוסק תקף את יהודי ירושלים. גל שני של פרעות ב-1936 הביא קץ אל היישוב היהודי ברובע המוסלמי של ירושלים. Jerusalem itself has troubles too. Riots are reported daily from various parts of the city. British police search for arms in a country where in just over a month, nearly 40 people have been killed in the disturbances. At the Wailing Wall, refugees under British protection leave their quarters where terrorists have instituted the rule of force. במאורעות תרפ"ט נרצחו בירושלים 23 יהודים בתוך שבוע אחד. كيف حالك؟ احمد الله دائما ברוך השם יופי יופי ברוך השם ברוך השם לצדי אדוני מתי דן יושב ראש עטרת כהנים אוהב את אבו מוסא באמת בחיי בתורה בתורה כן בתורה לכלם الله במשך שנים רבות שמר אבו מוסא על ספרי הקודש של שכניו היהודים שננטשו בפרעות גם סיטוט האבן על מזוזות הבתים משמש כעדות. שלוש, סלם, פלפל, קעקו. ואבו מוסא נזכר בשכניו היהודים. בובי. בובי. רבקה. רחל. הכל, הכל. כל יהודים סכן, כל יהודים. כאן, כאן, כל יהודים.
חבריו של המדי הקימו מצבה לזכרו במקום הרצח. דרכו של אריאל שרון אל פסגת שאיפותיו הפוליטיות עברה גם כאן, במעלה חלדיה, ליד המצבה. קדש שמי רבה אמן כל מה דברך יוטה ויאריך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי אמן. אני באתי לבקר כאן היום כדי לנסות ולסייע במלאכת הקודש הזאת שנועדה להגביר את היישוב היהודי בירושלים ולהגביר את הביטחון. שנה אחרי הביקור במעלה חלדיה החליט שרון שגם הוא רוצה להיות מתנחל, ועבר להתגורר ברחוב הגיא, המשיק למעלה חלדיה. בדצמבר 1987 חנך שרון את ביתו החדש ברובע המוסלמי. מי שלא שכח את הרפתקאות שרון בלבנון, בא להפגין. אבל הפגנה קטנה של אנשי שמאל מעולם לא הזיקה לשרון. לבניין הזה עדיין קוראים בית שרון, למרות שכמעט לא גר פה אף פעם. כיצד בדיוק קיבל שרון את הבית, זו אולי חידה, אבל העובדה היא שעלות ההבטחה על בית שרון ושכניו היא כ-30 מיליון שקלים בכל שנה, מתקציב משרד השיכון. כאסטרטג פוליטי מחושב, עשה שרון את מה שטוב בשבילו. גם סמליות אופיינית ניתן למצוא בכך שבאותו שבוע שבו חנך שרון את ביתו ברובע המוסלמי פרצה האינתיפאדה הראשונה בדצמבר 1987. מי ייכנס בתוך האש? אני אמר לך, מי שייכנס לגן עדן. כולם לאש, אין אף אחד לגן עדן. זה תלוי עליך. כולם, אין, לא תלוי בי, לכולם. תלוי לכולם. אז עכשיו... בגן עדן, אם יהיה קר, אתה צריך חם, נכון? אז תדעי מה? אז כולם נכנסים לשם. אז אני אגיד לך מה, במקום בזמן, תקפוץ עכשיו. תדע לשאול, תגידי מה מצב ואני נכנס השני. זה לא מצב שלנו. למה לא מצב? האינתיפאדה השאירה את רישומה על הרחוב. זה באמת קשה, ואנחנו לא ידענו עד כמה שזה יהיה קשה כשבאנו לכאן, כי כשבאנו לכאן זה היה... הצו היה אחר לחלוטין, זה היה לפני האינתיפאדה הראשונה, והיה משוחרר הרבה יותר. זה היה בנר ראשון של חנוכה. ופתאום נקלעתי להפגנה של שכנים ערבים ואני מגיע לתומי, לא ידעתי שיש הפגנה שם ואני לבד, ויש שם חבורה גדולה של ערבים עם אבנים ביד ואני גם גר שם, והמשפחה שלי גרה שם ופתאום ראיתי שהם קלטו אותי מזווית העין וגם הם לא ידעו איך להגיב ואז פתאום ראיתי שכל החבורה הזאת משמיטה את האבנים מהיד או מכניסה את זה לכיס האחורי כאילו ועשינו אחד את השני כאילו שלא ראינו זה את זה ואלן דני מה נשמע ואני שואל אותה מאלן מה נשמע וכל ההפגנה התפזרה. רוצה להגיד לך שזאת הייתה הפעם האחרונה שאני ראיתי את התופעה הזאת אצלנו ברחוב. השקט היחסי במעלה חלדיה נשמר ומי שרצה להפגין עשה זאת בכניסה להר הבית.
כשפרצה האינתיפאדה, שר הביטחון יצחק רבין נתן הוראה לשבור לפלסטינים את העצמות. אחרי שלא הצליחו למגר את האינתיפאדה בכוח, חתמה ממשלת רבין ב-1993 הסכם שלום עם ערפאת. ערבי, אמרתי לך, ערבי טוב, זה ערבי בקיר, רק בקיר. איך אתה מדבר? תגיד לי. אתה יודע שאם ישמעו אותך... אם אתה היית בשטח עכשיו, מה זה אותה דעה שלי, תאמין. נכון, כי אני חושב שמנצלים אותך. שהשלטון לוקח אותך ומנצל אותך, שבמקום שרבין יבוא וירביץ, שולח אותך להרביץ. ושם אותך בסיטואציות בלתי אפשריות. ואז מה? אתה הקורבן, אתה הולך מרביץ לו, ואתה בא ואומר לי אחר כך שערבי טוב זה ערבי בקבר? האינתיפאדה נגמרה והחל תהליך השלום. ואחרי 6 שנים חזרתי למעלה חלדיה, מלא בתקוות. התחלתי בחצר דיסקין. רציתי לפגוש את דני רובינס ולראות מה השתנה אצל רפיקה. הדיירים היהודים בחצר דיסקין התחלפו. הכניסה למרתף של רפיקה שופצה, אבל דני רובינס עבר דירה. אני בא יסכן פה, סכן אילי 60 שנה הוא סכן. ואתלונה כתיר, ואתלונה ודרבונה. רפיקה היא כבר סבתא ויש לה 10 נכדים. 5 מהם מצטופפים במרתף יחד עם 2 בנותיה וחתניה. נזיד היינו هيا ننزل ايش ايش بدك اجري بيجعوني منهم شوف خلاص سكتي خلاص ليش صار يصور صورها غسلتيهم ممكن ممكن لا لا خلي وتمشي لا ليش ما بدنا يصور لا خلي يصور لا ما يصور لا خلي لا يا ما تسكرش البابوش اطلع برا انت ويا طب يرخي روحي بعدي خليه يصور ها صور ها كركي هل صور احد شوف هون الطبيخ هون للنوم هون للنوم ها الطبيخ ها אחרי רפיקה הלכתי לראות את אבו באסם. חשבתי שהוא גם ידע איפה דני. החצר של אבו באסם לא השתנתה, אך לא ידעתי אם אבו באסם השתנה בעקבות האינתיפאדה. שמעתי שהוא עכשיו מוסלמי אדוק. מי הגברת פה שיושבת? אני לא פגשתי אותה. זה בדמיה, היא תביא לנו חלב, תביא לנו בשר והכל. כן? מה נשמע? שלום עליכם. עכשיו אתה מבשל? בטרזיליה. בטרזיליה? כן. עדי לי חבת בטנג'אן, רניה. ותגיד, איך החיים היהודים עכשיו? אם יש שכן טוב, הוא אומר לך שכן טוב, יותר טוב מאח רחוק. אבל תן לי שכן טוב, שאני אדבר לא אכפת לי מינו. מה עם דני, עד שדיברתי? דני גם בסדר גמור, אני לא רוצה את הדני, רוצה את הילדים האלה. הוא בסדר יעני, בסדר גמור, מצוין. אבל יש ממתנחלים, ילדים שלהם, עושים צרות, עושים בעיות. איך הוא עושה לי כבוד? אני עושה לי כבוד. הוא בא אצלך, אתה הולך אצלו? לא, הבא אצלי, לא הבא אצלו. למה הוא מתנחל? הוא כל הזמן אומר לי, אני ביתי, לא אוכל, לא שותה, לא ככה וככה. אני תאמין, לא אכפת לי.
אני תאמין לי מלא ואני מדבר אותך. לא מעניין אותי מהאחרים. אלבא יהיה שלום. אבל שלום איתי. את פרנסת הבית מביא אבו באסם מעגלת החומוס שהוא מעניק ברחוב סולטן סולימן ליד שער שכם. כולם כאן מכירים את אבו באסם, ולחומוס שלו יש מוניטין. עכשיו אני רוצה לפגוש את דני. דני! דני! בזמן שחלף, עברו דני ויוחי לחזית הבניין של חצר דיסקין. בינתיים נולדו להם שני ילדים, יהודה וישי. לא ידעתי שבזמן האינטיפאדה הותקף דני על ידי ערבי וכמעט איבד את חייו. Son who was 1 year old at the time, he was hungry and decided that go to the corner over here and buy bananas for him. I left the home and walked around the corner and no bananas. So I decided to continue, walk deeper into the market. And it was Friday and Ramadan, the Arab holiday, and the streets were relatively crowded. And I had a bad feeling about things were tense. I didn't like the feeling in the market over there. As I was walking with no warning, I got banged on the back. So I fell on the floor and I saw the guy who stabbed me running away. I couldn't see my son. People were crowding around me. No one calmed me down or offered any help or anything like that. And I was very worried about my son. I couldn't see him. So I pulled out a pistol and fired 3 shots above the heads of the crowd. היית חמוש? כן, הייתי. אתה הספקת להבחין בתוקף או בתוקפים? הבחנתי, כן. הספקת... הספקת להתנגד אולי, או לנסות לעכב אותם? הוא רץ, לא רציתי לראות שם לפגוע וסתם אנשים. And why were you stopped? Because I was Jewish. No doubt about it, I was Jewish. They recently caught, about 4 months ago, by chance they caught someone who was admitted to stabbing me. And I went, of course, to court to see him, to see the guy who did it. He's young. And handsome-looking young fellow, like a lot of the people that I'm friendly with and that I see here on the streets. אנחנו, האסלאם שלנו, לא אומר לנו נדקור ונהרוג את האנשים. האסלאם שלנו מתי, ישר אסלאם שלנו. אני לא שונא את היהודים. אני לא שונא את היהודים. אני אוהב את היהודים, מה שהוא מסביר לי, מה שהוא מדבר אותי. הלב, אני מסתכל בתמונה שלו. לא אכפת לי מי הוא. אכפת לי איך הוא מתנהג. בפנים, שחור, אולי לבן. אני לא אכפת לי גם, יש אנשים גם, יש מתנחלים כמו דני, אני לא אוהב אותם. מה שעושים איתנו, אני לא אוהב את בן אדם עושה משהו, יעני סיראות. אתה רוצה לחיות איתו בשלום? וואלה, אני רוצה לחיות עם כל העולם, אני אמרתי לך. אם שרון גם יהיה טוב, שכן טוב, אני אוהב אותו. אם לא שכן טוב, גם אם אני לא טוב, לא אוהב אותי. אתה יודע, יש לכם פה הזדמנות, אם אתם תצליחו לחיות בשלום, יש לכם הזדמנות ללמד את כל העולם שיעור, פה בירושלים. לא אני ודניאל. אני רוצה את הילד של דניאל, הילדה שלי. אני מדבר אותך אמיתי.
100%. אתה יודע מה זה אמיתי? אני מלא מדבר אותך, לא אכפת לי. 100%. הילד הזה, אם זה משחק את הילדים שלנו, אולי נסתדר. למה? אם אתה רואה את הילד שלי, מדבר את הילד שלך, זה לא מעניין אותך, אני חושב. בסדר, זה יש לך... אבל אני מבין בזה, תאמין לי, איך הילד הזה מדבר אותי, אני אין לי בדל איתו, זה כמו ילד שלי. אני לא אכפת לי אם זה יהודי, הדת שלו, אבא שלו, אם זה היה מוסלם, הוא היה מוסלם. אם היה נוסרי, אבא שלו, הוא היה נוסרי. היה יהודי, יהודי, מה אכפת לי מזה? אלוהים זה עושה לו חשבון, לא אני אעשה את החשבון. אתה מבין? זה הבן הזה, מה שהוא מתכוון אותי, איך שהוא מדבר אותי. אני גם רואה את מישהו יעשה לו משהו, אני לבנה. אתה מפחד מאבו באסם, ארי? לא. זה אדם נחמד? אבל הוא ערבי. מה זה? אבו באסם גאה בידידות שלו עם ארי, ושמח ששאר ילדי הרחוב היהודים מבקרים אצלו בחצר. החצר של אבו באסם היא גם מגרש המשחקים של ילדי הרחוב. אבל לא ראיתי ילדים יהודים שמשחקים עם הערבים. דעות קדומות והבדלי תרבות יוצרים ניכור אצל הילדים. זה הציב את אבו באסם, שהאמין שהשלום צריך להתחיל קודם כל אצל הילדים. וכך גם סרבני השלום היהודים שכלל לא גרים ברחוב הזה ועוברים מכאן אל הכותל המערבי בהפגנה של ריבונות. השלום בין רבין לערפאת כלל גם ויתורים אפשריים בירושלים. היו כאלה שראו בהחזרת השטחים בגידה וחילול שם האלוהים. בעבור מנהיגי הימין היו אלה ימים של פריחה. הם לא החמיצו את ההפגנות ההמוניות שבהן שרפו את התמונות של רבין ושל יאסר ערפאת. אני כל הזמן מסתכל על הטלוויזיה, מה שהוא אומרים, מה שהוא אומר, מה שהוא קובע על בית החלדיה, על כל העיר העתיקה גם. זה לא שלו המסגד, זה של כל המוסלמים. אבל הוא מתלחם רק לירושלים. זה אין ירושלים. מה אנחנו רוצים מהשטחים, אתה חושב? אני חושב אם הוא משקר, לא משקר עליי, משקר על עצמו. אבל לא אני רק מסתכל על הטלוויזיה. הרבה אנשים מסתכלים על הטלוויזיה, כל האנשים מסתכלים, שמים את הלב שלהם, מה שהוא אומר, כל מילה, מה שהוא אומר, הם שומעים אותו. תראה מה הם עושים להם. אתה שקרן עכשיו, אתה מדבר כאן. לא.
אתה מדרגות זה בשבילנו? לא בשבילכם כל זה. אבל זה בשבילנו? לא בשבילכם. אז למה אתה אומר ככה? זה לא יחד. מה? זה לא שאול לכם? אבל זה הקיר הזה. זה לבין אבו מוחמד. אני נולדתי בבית הזה לפני בשנת 74. הגדלתי בבית הזה. גירשו אותנו מהבית הזה. לרחוב. זרקו לנו כל הבגדים, כל הרהיטים שלנו בחוץ. ונשארנו ברחוב הזה חודש. בלי בית, בלי דירה, בלי שום דבר. ומה זה היה בית שלהם? לא, אתה רואה, עד עכשיו לא סיימו את הגג, יש בינינו בית משפט. וזה, אתה מרגיש שזה האדמה שלך פה? כן, כשאני מרגיש שזה, האדמה הזאת, החול הזה, אותו צבע, אני והוא אותו צבע. ואני לא יכול לוותר על האדמה הזאת. אתה מוכן להילחם ביהודים בשביל זה? אני מאמין במה כתוב בתורה ומה כתוב בתוראן, שתהיה מלחמה בינינו וביניהם. אין ערבי אוהב יהודי ואין יהודי אוהב ערבי. כל זה קשקוש. ההסכם השלום הזה קשקוש. הנה, תראה, אני ובאסם חברים. אתה חברים? אני יודע את זה. חברים. אני יודע את הילד שלי. אני והוא מסתדרים. אני מסתדר עם עוד אנשים. אתה רק, אתה בבאסם אשמע? למה אתה בבאסם רק? למה עם כל הרחוב? למה עם כל הרחוב? אני עם כל הרחוב. אם אתה אומר לי שלום, אני אגיד לה, מי השלום? נכון. מי השלום, אני אגיד לה. נכון. יאללה, עכשיו יגע משפט. חרש. תסתכל על מנחלים. כל ילד ממנחלים, יש לו 4 שמירות. למה ילדה לא יהיה לה 4 שמירות? למה לא יחיו את הילדים שלהם וילדים שלנו אותו דבר? למה הם שונאים אותנו ואנחנו גם שונאים אותם? מי שונא אותנו, אנחנו שונאים אותם. מי עושה כבוד, אנחנו נעשה לו כבוד עד השמיים. קיצור, אני מרגיש שאתה חי על הגב שלי. על יעקב. הנה, משל, בן אדם אומר לך שלום, יעקב, הנה שומר. אתה מאמריקה. כל השומרים לא מדברים אותנו. יעקב זה... לא הייתה לך דירה בבולוניה? תסתכל מה עשו היהודים, כמה שנים הם בארץ, כל מדינת ישראל. 40 שנה? כמה אנשים נהרגו? כמה נהרגו מהסכם השלום המעפן הזה? כמה? כן, הוא מעפן. כמה נהרגו? 150 איש? כן. כמה נהרגו? זה הסכם שלום? הסכם שלום הזה... לא, אנחנו לא מסכימים. הממשלה הזאת יתנו לה בעיתה עוד שנתיים ואחזור המצב לקדמותו. תגיד את זה לרבין, לא תגיד... אני לא אומר את זה לרבין. שאני לא רוצה שלום גם. ואחרי זה אתם תפסיקו להרים את הראש כמו, אני לא יודע... אנחנו רואים את הראש שלנו למדינה שלנו. לך לאמריקה, לך לאמריקה. אתה חי בבוא בירושלמי אתה. אתה לא ירושלמי אתה. אני אגיד לך מילה. איפה אתה? תעזור לסבא שלך, לא יושב לי. אלה הבתים שלנו, כל הבתים האלה. כל הבתים האלה שרצחתם ב-48, ב-36, ב-21, אלה הבתים שלנו. אינשאללה, אלוהים גדול, ייתן לנו גם ירושלים למעלה, גם בפנים. אתם מאפיה, מאפיה, אתה יודע מה זה מאפיה? כמה נביא, אבל... שלום באמת, אין, בחיים לא יהיה. אתה רואה את השלום של המתנחלים? שמעת את השלום של המתנחלים? כל המתנחלים עושים דבר כזה. איך זה אני אחיה איתו? איך זה אני אחיה איתו? באחד הימים פתח אבו באסם ביוזמת שלום פרטית משלו. זה היה כשהתחלנו לערוך את הסרט, ואבו באסם חשב שהקרנת הבכורה צריכה להיות ברחוב. הוא החליט שהשלום יתחיל במעלה חלדיה. תלינו את המסך באמצע הרחוב וחיכינו לחשיכה, לתושבי הרחוב שבינתיים עוד לא הגיעו. אני לא אמרתי לך מילות כאלה, אני אומר שכן טוב, קרוב, יותר טוב, מה אחלה חוב. נכון. למה אני אומר עליך אתה טוב ואחרים לא טוב?
אני אומר לך משהו, עוד צבעות, כל הזמן. אני טוב. אתה? מספיק, אני רואה אותך טוב איתי. אלוהים אומר לך תגיד שלום לאנשים, למה? ראשונים באו הילדים, ואבו באסם היה מבסוט, כי השלום צריך להתחיל עם הילדים. גם רפיקה הגיעה, והיא כבר לא ילדה, אבל אבו באסם שמר לה מקום של כבוד. אפילו את ביתו בת השנתיים הביאה אבו באסם לכנס השלום במעלה חלדיה. בעבור המתנחלים זו הייתה הזדמנות להציץ במראה ולראות דרכה גם את שכניהם הערבים. ודני, הוא ראה את עצמו בפרספקטיבה של 10 שנים. האם הוא אותו אידיאליסט צעיר שבא לגור ברובע המוסלמי? הוא כבר לא אהב שקוראים לו מתנחל והעדיף את המילה שכן. רפיקה לא ביקרה בסינימה מאז שהייתה ילדה. הפרמיירה במעלה חלדיה הייתה הצלחה. ורגע השיא של הסרט היה כשהגיבור הצליח לברוח מהשוטרים. אני מתפלל גם בשביל אלוהים יהיה שלום במדינה הזאת. שנחיה באחד, שלום מתי, לא שלום של יהודים ושלום של ערבים. אמרתי לניסים קודם, כל 3 חודשים עושים את זה, ואנחנו תוך שנה, שנתיים, עושים שלום. נוכל, אני ואתה בסלחת אחד. האווירה החדשה שנוצרה בין התושבים במעלה חלדיה לא האריכה ימים. כשהקריירה הפוליטית של השכן מהרובע המוסלמי הייתה בדעיכה, הוא החליט לעשות משהו גרנדיוזי. וב-28 בספטמבר שנת 2000 הלך חבר הכנסת אל הר הבית לביקור. למחרת פרצה אינתיפאדת אל-אקצא. הלינץ' ברמאללה, הסיכולים הממוקדים, החיסולים, החיסופים, ההתנקשויות ואלפי הרוגים יצרו מציאות חדשה. עכשיו רצו רוב הישראלים את האיש הנכון לדבר הנכון. טוב, תודה. שנה לאחר הביקור בהר הבית, זכה שרון להגיע לפסגת שאיפתו הפוליטית. שבע שנים לא ראיתי את אבו באסם, ועכשיו באתי לראות מה שלמה. היה לי קצת לא נעים, והתביישתי. הימים היו ימי אינתיפאדת אל-אקצא, ולא ידעתי כיצד הוא יגיב. אבא, זה נעלמת? עשית קצת כסף בשבילי?
מה נשמע? אבו באסם. מה שלומך? יופי, מה שלומך? למה על הכיף בכדי לעיל? מה שלומך אתה? על הכיף כיף. למה לא בכיף? למה לא זכרת לי בכיף? אני אבוא, אני אבוא, בבא לי. מה? זמן, כמה זמן זה? היה הסרט? שבע שנים. כן, מה נשמע ככה? על הכיף. מה נשמע ככה? אנחנו... מה המשפחה בסדר גמור? דני שם עוד גר? דני גר שם, כולם גרים שם. כולם שם, והילד הקטן הזה שהיה... זה עכשיו הילד, החליפו אותו, המוח שלו היה עכשיו... אין לו אבו באסם. מה שהוא היה, היה לו אבו באסם חזר שלו, היום אבו באסם לא חזר שלו. מה? עובר בדרך לא אומר שלום. מה אתה אומר? מה אתה חושב? השלום רק היהודי וערבי אתה חושב? הלב, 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 הלב. אבל הוא אהב אותך. הוא אהב אותי, עכשיו שונא אותי, מה נגיד לך? שרון שונא את הערבים. נשים, עבודה אין. המצלחנים עושים לנו הרבה בעיות. אף אחד לא עוזר לנו, אף אחד. אינתיפאדת אל-אקצא השפיעה גם על נאיף, שכנו של אבו באסם, מחנות המזכרות שברחוב הגיא פינת מעלה חלדיה. לא לצלם, אדוני. אני מבקש לך, לא לצלם. מה זה האלימות הזאת? רק ככה אתם מבינים. אתם לא מבינים. אתם יכולים ללכת כזה עקשן, כזה דפוק, במוח. אתם לא מבינים מה אני אעשה. היית עומד על יד החנות. ובאל חמישה מתנחלים, תנפלו עליי, הם רוצים לקחת את החנויות, הם רוצים לעשות פה בית כנסת, אחד לנשים, אחד לגברים, הם מהישיבה פה אצלנו. התחילו לקלל מוחמד, התחילו לקלל דברים ככה. פתאום אחד נתן לבעיטה בבטן. הם אומרים לך, אנחנו בני אלוהים. ואלוהים רק מכיר אותם הם, לא מכירים, אנחנו גויים. אומר עלינו שאנחנו גויים. תסתכל, איזה מוח יש להם. הם לא יודעים שהם הולכים שריפה לגהנם. תסתכל. למה? לא חבל, לא חבל לשבור את השפרה לאנשים. לחלדיה. המקום נראה כמו מחנה צבאי. המאבטחים הולכים עם המתנחלים לכל מקום. חצר דיסקין. באתי לראות את רפיקה. לא ידעתי אם היא עדיין חיה, אבל קיוויתי לפחות לפגוש את בנותיה. אבל מסתבר שהבית הזה הוא שטח צבאי סגור, וגורשנו מחצר דיסקים בבושת פנים. רפיקה נפטרה, ובנותיה עזבו. בגיל 46 ממשיך דני רובינס להתנדב ליחידה קרבית במילואים. בזמן שאוטובוסים מתפוצצים, הוא לא יושב לו במשרד. דברים טובים הוא לא אומר לי אחת. למה אתה לא אומר לו שלום? הוא לא אומר שלום, הוא צריך להגיד, הוא עובר מעל ידי צריך להגיד שלום ואני יכול להחזיר לו שלום. אבל הוא לעולם. הוא שונא את השלום. למה שלום? ככה, אני יודע, אני מכיר אותו טוב. חינום ערבים אומרים שלום, מדברים, אפילו מחייכים. לעולם לא עושה את זה, לעולם. הוא ככה. טוב שהוא אומר לאשתו שלום.
גדוד המילואים הקבוע של דני פורק, והוא משתלב בגדוד החדש. אמא שלי לא אוהבת שאני נוסע באוטובוסים בירושלים, אז כדי שאני אוכל לנסוע באוטובוסים בירושלים בלי להרגיש מתוח, אז כנראה שאני צריך לבלות כאן זמן ולהרגיש את המתיחות הזאת. מכיוון שהערבים הפלסטינאים לא עושים את העבודה הזאת ולא תופסים את המתאבדים והמפגעים שיוצאים מאצלהם, אז לנו אין ברירה אלא לעמוד כאן. אני לא חושב שיש מישהו שאוהב את העבודה הזאת, אבל אין לנו ברירה. קבל, אתה רואה את הילדים שיושבים שם? שומע דרך אגב מה קורה פה? מה? הילד של המרפסת למעלה עם האדום, שאני לא מסתכל עליו כרגע, הוא מכוון אותם, והזעתותים האלה הם הזורקים. זה כמעט כחול ואפה, הוא ביצע את הזריקה גם אחד מאלה שזרקו. לפי דעתי יש כמה ילדים אפילו מחדרים מאחורי המפנה עם ה... דרבת חשר? אני... איזה... ראש תסאווי אינטה למה ידרבו על חשר הון? חודש. וואלה אישי? כן. בדק תנדי אלג'ש? לא. אם למשל אני אביא אתה תלך לרמאללה? לא. כמה מחסומים תלך? אתה יכול להיכנס לרמאללה, למה? אני אכנס לרמאללה, ישחטו אותי. על מה ישחו אותך? מה אתה עשית שם? לא יודע, מה... הרגת מישהו שם? לא. יש לך משהו איתם? יגידו יהוד, יהוד, כולם... יהוד מספיק, למה? מי עשה את זה? שרון? לא היית תלך עם רמאללה, תשב בלילה, אתה תאכל ותשב במעדון ותאכל ותשב. לשנתיים הייתי הולך, תשב... למה עכשיו לא תולך? למה אתה בחדן? מה שאתה שומע, מה שאומרים לך, הורגים אותך שם. נכון. הורגים את היהודים. مرحبا انا كي حطها لي رام الله اخ مشو يقع بك وين انت لو بكلاله تايتي من وين جيت على ليه ما يتي متنخل ولا يعسوا لك بيتا يعسوا لك لا ما يمدين ما زي متنحل عسيل لي متنحل هريك وتا بيتا غير هو قلتها يوسف חלף תינוקות. הרבה מהשכנים שלי עברו במחסום בזמן שאני הייתי שם. האמת, זה לא תחושה נעימה. אני מגיע הביתה על מדים, וילדים שמכירים אותי קצת כן נבהלים, וכן קצת בורחים ממני, ואני מרגיש את ההסתייגות. ואיך אבו באסם מסתכל על זה? אבו באסם? היה שואל אותי איך במילואים. זהיר, תן לו לצאת את הבחור. שכנים טובים. שכנים טובים? שכנים חרה. אין בן אדם בו שכן טוב. מה עם דני? כולם לא טובים. לא דני ולא... 220, 224. אין שכן, אין בו שכן. היום כל אחד שונא את השני. אני תהיה בריא לאלוהים גם. אלוהים ייתן לי רק שכן טוב, מסמיך לי. בערבית יש פתגם. לא כל האצבעות שוות. כולם אצבעות, אבל לא כולם שווים. כל אחד באורך שונה. ככה זה גם בני אדם. זה שמעתי מאבו באסם דרך אגב את הפתגם הזה. יש ערבים אוהבים יותר, יש ערבים אוהבים פחות, זה הכל. שמעת את הדיבור שלי? ערבים שמדברים בשביל המצלמה אני לא אוהב. אבל שמעת את הדיבור שלי? מה? אתה היית על הגג, נכון? לא הקשבתי. הנה חודשיים לא אמר לי שלום, עכשיו ראו את המסלימה, אומר לי, אתה בגלל את המסלימה, אומר לי, אבו באסם שלום. שמעת דבר כזה? זה שאמרת שלא אמרתי לך שלום חודשיים, את זה שמעתי מצוין. אני לא משקר איזה. בהתחלה אמרת, אני שקרן. אני גם עכשיו אומר. למה אתה אומר שקרן? כי אין דבר כזה שאתה עובר על ידי... אני כל הזמן עובר ואתה בוטח את הדלת ולא אומר שלום, אבל נראה, נעשה עכשיו בתחלה. נעשה עד ולכתוב. אתה כמה פעמים אתה אומר לי שלום. אתה רוצה לעשות סולחה? אני אין לי סולחה איתך, אין לי בעיה איתך. יופי, גם לי אין איתך. אני אין לי בעיה איתך, מה אכפת לי אם אמרת לי שלום, לא אמרתי לי שלום. תהיה בריא חביבי,
גם לך אבוי, גם אתה, גם תמרי את הילדים. אבל הוא אומר שהוא מרגיש שלא אוהבים את הערבים. יעני הוא רואה את זה בעין, אפילו אם אומרים לו שלום. מה, אפשר להגיד את זה עליך? זה לא עניין שלא אוהבים את הערבים. כשמדברים על הכללות, אז אנחנו חיים בתקופה שאנשים מתפוצצים באוטובוסים. אז יש מתח באוויר ואי אפשר להתעלם מזה, זה חלק מהחיים. אבל אני אף פעם לא באתי עליו בטענות שהוא מתפוצץ באוטובוסים, כי הוא לא מתפוצץ באוטובוסים. אבל אתם כל יום הורגים את האנשים, הנה כל יום הורגים 10 אנשים, 20 אנשים. רק יש לכם משהו, תסלחו, תגידו, אתם רק האוטובוסים. ואתם כל יום הורגים את הממוצצות שלכם. זהו. אתה מוכן לרדת, דני? לא, אני באמצע לקראת הפסח. זה שנייה, נו מה. אין, זה לא זמן. אה? טוב, הזדמנות אחרת. אני צריך מישהו כאלה יגיד לי שלום. אני יודע מי זה דני, מספיק לי. הוא לא אוהב את הערבים בגלל שהם דקרו אותו. כן, המאה זה לא אוהב ערבים? בטח לא אוהב את הערבים, למה? הוא אוהב את אבו באסם מתחשב. רק על עדך מדבר. אבו אמר לי דברים טובים עליך מאוד. האישה מזמין אתכם על כפי. אה, יופי, יופי. יאללה, בוא. داني عساسي طلب منه البيت قال له بعطيك مصاري وتطلع من البيت وكان ابو باسم يعني ما يكونش معاه مصاري بس بقول الحمد لله رب العالمين يعني واجا طلب منه البيت ما قبلش يعني قال له ايش بتقول لي اطلع البيت قال له يعني لو بتطلع روحي ما ببيع البيت قال له داني בכל חסכונותיו השתמש אבו באסם כשבנה בית בצפון ירושלים בעבור בנו באסם שרק התחתן. אבל הצבא הרס את הבית ומסתבר גם ששבר את ליבו של אבו באסם. הרסו את זה בגלל המקום זה לא טוב, בגלל היו הרים מעלה חיילים משם. ואתה לא כועס על אלה שירו? מה אני יכול לעשות? מה הבעיה שלי? היהודים הרסו לך את הבית, אבל זה בגלל ערבים. אבל מה אני יכול לעשות שניהם באחד? זה שתי צדדים. זה כוח וזה כוח, אני לבד. מה אני יכול לעשות? אבו באסם איש ציורי מאוד. אדם עם פתיל קצר. בהקשר של ישיבתו בביתו, הוא לא עשה שום דבר שלילי. והיו ניסיונות לקנות ממנו את הבית? אני לא עסקתי בהם, אבל אני משוכנע שכן היו. אני לא עוסק בתחום ולא דיברתי עם אבו באסם על זה אף פעם, ואני מניח שאם הייתי מזכיר לו את האפשרות הזאת, הייתי זוכה ממנו לכמה... כמה... לשון סגי נהור, כמה ברכות. כלומר, הוא היה עקשן לא למכור את הבית לדעתך. אני מניח שכך, אם כי אי אפשר לדעת, כי לפעמים הצעקות הרמות באות לחפות על דברים הפוכים לחלוטין, וגם זו שיטה שאני נתקלתי בה. כשבאתי לבקר את אבו באסם, היה עדיין מוקדם מדי, ולא רציתי להפריע לו. שמעתי מוזיקה וניסיתי את מזלי אצל תלמיד הישיבה.
כן, כן, ודאי. למזלי פגשתי תלמיד חדש שלא הכיר את החוקים והנהלים של הישיבה. הוא פתח בפניי דלת שהייתה כל השנים סגורה. ואחרי כל מה ששמעתי על הקבוצה הפונדמנטליסטית המסוכנת והקיצונית הזאת, מבפנים נראו הדברים כך. בסך הכל שמח בישיבה, כל זמן שהממשלה משלמת משכורת לגברים יהודים שלומדים תורה. באסם הון? في مستشفى؟ ابو باسم ببيت خوليم وتيسير اخ שלו גם הוא גר במעלה חלדיה בבית צמוד. תיסיר, אמג'ד, אחכי, אחכי מהו. הוא מתבייש. מי זה אמג'ד? אמג'ד הוא הבן של מואמר, אבן מואמר אינטנה. מזבוט. בן של שכן פה. שכן שאני מכיר שמאז שהוא היה בגודל שלו בערך. אה, כן? כן, כן. אז כמו שאני מרים אותו, ככה הרמתי גם את אבא שלו. יאללה. אני רואה שסך הכל חוץ מה שעם אבו באסם, אתה מסתדר עם כולם פה ברחוב. אני לא יודע, תשאל את תייסיר, אני גם חושב ש... אבו באסם אמר שהוא כועס עליי, אני לא יודע למה. לא צריך שאתה מרים את הילד קטן כזה ככה, שאתה מראה בטלוויזיה שאתה אוהב ערבי. בוא, אני אביא את הילד שלך שאני ירים אותו, שאני אוהב את הילד. למה, אני מרים אותו רק עכשיו? לא, הם מרימים אותו. מה? רק עכשיו אני מרים אותו. כל הנוער שלנו פה בשכונה אוהבים אותך ושאתה מרים אותם, עושה להם ספורט. או, חמדוללה. Thank you.
ראית את התינוק? מי זה התינוק הזה? באסם. מי זה התינוק הזה? מי זה התינוק הזה? זה שם שלו על השם אבא שלי, אני קוראים לו אבו באסם. נכדו של אבו באסם, אחמד, והילד, ביתו של דני, נולדו שניהם במעלה חלדיה. אבו באסם לא השאיר צבא ולא כסף. הוא היה רק מוכר חומוס. אבל הרוח שלו נשארה, והיא אולי מבקשת שהשלום יתחיל קודם כל אצל הילדים. אומר לו. באסם, כמו אנחנו אומרים בבית, אבו באסם לא הלך.